רעיון. עכשיו, אם אתם רואים שמישהו כותב באותו רגע ברובריקה, לא להיכנס אליה. תעשו את ההתנהגויות או תעשו את הערכים. אוקיי? גמרו, התפנה, אין שם סמן עכשיו שמישהו כותב שם, תוכלו לעלות ולהוסיף. אתם לא עושים את הכל מחדש. זה בדיוק החשיבה שיש כאן. אתם צריכים להסתכל על מה כבר נכתב ולהוסיף דברים ולא לחזור עליהם. אתם כאילו שתי קבוצות לא נמצאות ביחד אבל עובדים על אותה משימה. ימין, לא אנחנו בהתנהגות, שמירה על אבל איך את רוצה למלא אותה? הנה יש שמירה על סודיות. שתקריא רק בטקסט. איך נקרא לזה? לא, זה כל זה יחסים. את לא עכשיו מפרקת את זה, זה רק אצל 5 שנים.